שלום לכם ילדים ילדות וכל מי שעדיין לא מלאו ל-18 ואסור לו להשתות. אני עכשיו יוצא לבית ספר. אתה לא, גם אני אמור לצאת לבית הספר. ביי. שכחתי מסכה. כי ככה זה, בקורונה. אני בדרכי לבית הספר. אני לא אמרתי את זה אתמול, אבל בעצם הסיבה שיש לי משפחה בהולנד זה כי אני חצי הולנדי. אמא שלי נולדה בהולנד ועלתה לפה לבד. כן, אני חצי הולנדי, חצי מרוקאי. למי שמעניין אותו לדעת. ובינתיים, עד שנגיע לבית ספר, תהנו מתמונה של אמא שלי במטוס. ואפרופו מטוס, היא עכשיו שם במטוס. אני אולי אפילו נוכל לראות אותה בשמיים. אמרתי לכם. אוקיי, אני מתקרב לבית ספר, אז אני אשים מסכה. לפעמים גם כשלא צריך, אני בא לשים את המסכה ככה, כי אחרי כל הזמן הזה עם הקורונה, אני התרגלתי לא לנשום. אוקיי, הגעתי, אני בחצה לבית הספר, חצר בית הספר, המקום שהרבה מאוד מהתוכן שלי בעצם הגיע. אוקיי, תכף יש סלסול, צלסול. אוקיי, אז אני סיימתי את היום לימודים שלי. היה לי אחלה, רק שבשיעור ספורט, כשהמורה אמר לי להשכיב את הגלגל, אני קצת... טוב, אבל... ילדים בכיתה שלי הגיעו למצב הרבה יותר גרוע, הם רכבו על טרקטור. אוקיי, הגעתי הביתה. אוקיי, אני החלפתי חולצה ואחת צהריים, ואישה אפילו גורח עזר. יש, אבל זה לוקח יותר מדי זמן. כמו שאתם רואים, אצלי יום ראשון די משעמם, אז מקווה שנהנתם מהסרטון. עכשיו שעבר לא שומע, תעשו לי סאבסקרייב.